שמחים במיוחד על חבר הדוברים החשוב שהגיע למושב הזה. אני אתן לפרופסור שטרן מהמכון הישראלי לדמוקרטיה והפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן להציג אותו. תודה רבה לך, פרופסור שטרן. The floor is yours. בבקשה. עימות, בוקר טוב. שמח להגיע בזמן, למרות הפקקים. הנושא שעל סדר יומנו הוא כמובן התפוח האדמה הלוהט של סדר יום הציבורי בישראל, אחריות שלטונית תחת הליך פלילי. ההקשר הרחב של הנושא, אני חושב, ברור לכולם. ב-20 השנה האחרונות כאן בישראל היו 4 ראשי ממשלה, כולם תחת חקירה. הראשון, אהוד ברק, נבחר בדיוק לפני 20 שנה, נחקר בשלוש פרשיות, נחקר בפרשת העמותות, והתיק נסגר מחוסר ראיות. אריאל שרון, שהחליף אותו, הוא נחקר בשלוש פרשיות. בסופו של דבר, התיק האחרון, סיריל קרן, נסגר עקב המחלה שלו, בהיותו בתרדמת. ראש הממשלה, אהוד אולמרט, כידוע, נחקר ב5 פרשיות, הורשע ב3 מתוכן, ולבסוף ראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו שנמצא תחת חקירה. מצב הדברים הזה מעורר, אני חושב, דילמות גדולות ביותר, לא פשוטות לפתרון. ראשית, אם נעמיד במרכז הדיון שלנו את שלטון החוק, אם מה שאכפת לנו ממנו זה השיקול הציבורי הרחב בשלטון החוק, מה קורה למעמדו של שלטון החוק בסיטואציה שבה אנחנו חיים, כאשר פעם אחר פעם ראש ממשלה נמצא תחת חקירה? מצד אחד, זה הביטוי העליון להצלחה של שלטון החוק, זה גולת הכותרת, שהחוק שולט בשליט. ויש בכך עוצמה גדולה שמדינת ישראל יודעת להפעיל את מערכת החוקים שלה כנגד ראשי ממשלות חזקים, משמעותיים, ללא שום מצמוץ. מצד שני, התולדה של המצב הזה היא הורדת ידיים נמשכת בין המשפטי לבין הפוליטי, חוסר אמון ברשויות למיניהם, במשטרה, בפרקליטות, ביועץ המשפטי, במערכת בתי המשפט, הופכת להיות סדר יום בסיסי במתחרים במערכת הפוליטית. הרעיון שיצירת דה-לגיטימציה למערכות הללו הפך להיות בונטון. קשה להאמין שאני אומר משפט כזה, אבל זו עובדה. ולכן, לכאורה לפחות, אני מצפה שאנחנו נתנחס לשאלה הזאת, אם אנחנו מעוניינים בסופו של היום, בעיקר בחיזוק שלטון החוק, איך מאזנים נכון בין השיקולים הללו. זו השאלה העקרונית. השאלה השנייה, מנקודת ראות יותר מעשית, מעוררת שורה שלמה של דילמות. ראשית, אני מניח שכולנו מרגישים לא נוח עם האפשרות שההליך הפוליטי והתוצאות שלו יסוכלו על ידי הליכים משפטיים. זה בוודאי מצב לא ראוי. מה אנחנו חושבים בעניין הזה? שנית, ההליכים המשפטיים הנמשכים הללו בוודאי מקשים על היציבות השלטונית במדינת ישראל, פגיעה מתמשכת באיכות התפקוד של השלטון, זה מחיר לא פשוט. שלישית, מבחינת הצדק, האם באמת סביר להניח שמיקוד תשומת הלב הציבורי האינסופי בנושא הזה מאפשר לבית משפט מקצועי ככל שהוא להגיע בסופו של דבר למשפט צדק, כאשר האינטנסיביות של העיסוק כמובן היא מתערבת באופן קיצוני בהליך השיפוטי? אנחנו יודעים שהשופטים מורגלים לזה, זה תפקידם. לכך הם קמים בבוקר, להיות מנותקים. אבל בכל זאת חייבים לשאול בכנות השאלה עד כמה הדבר הזה אפשרי. וכמובן, כנגד כל אלה, בצורה פשוטה והברורה מאליו, משפט אחד יהיה לכם, אומר ספר ויקרא, וזה בוודאי חל גם על השליט, ואנחנו יודעים שמסורת ישראל הייתה מהראשונות בעולם העתיק, שקבעה שהשליט הוא לא מקור החוק, אלא הוא כפוף לחוק. וזה הנושא שלנו, איך מאזנים בין הדברים הללו. לצורך הדיון הזמנו פה 4 דוברים,
שידברו אחד אחר השני, כיוון שאין לנו הרבה זמן, לא נעשה הקדמות רבות מדי. סדר ההופעה שלהם, אני ברשותכם החלטתי, קודם נשמע את השחקנים בדימוס שמעורבים, ואז ראשון הדוברים יהיה רב ניצב בדימוס רוני אלשיך, מי שהיה מפכ"ל המשטרה 2015-2018, ולפני כן 27 שנים בשב"כ עד תפקיד סגן ראש השירות. לאחריו עורך דין נבות אל צור, פרקליט ידוע לכולנו, מתמחה בין היתר בעבירות צווארון לבן, והוא היה פרקליטם של שני ראשי הממשלה האחרונים בהליכים הפליליים, ראש הממשלה אולמרט וראש הממשלה נתניהו. לאחריהם חבריי המומחים המשפטנים, פרופסור מיגל דויץ' מהפקולטה באוניברסיטת תל אביב, מומחה בינלאומי, מוביל בדיני חיובים, קניין, חוזים, גם היה מועמד בשלב מסוים לשיפוט בבית המשפט העליון, הפסד של כולנו שזה לא הסתייע. ואחרונת הדוברים תהיה פרופסור רבקה ריבי וייל, חברתי, חוץ לזה שהיא עושה סקי מצוין, היא גם פרופסור למשפטים בבינתחומי, מומחית למשפט ציבורי, בעלת תואר שלישי מאוניברסיטת ייל, מרצה בנושאים המגוונים של התמחותה ברחבי העולם. ובבקשה, רב ניצב אלשיך, תפתח. בוקר טוב לכולם. כשהזמינו אותי לכנס הזה, שאלתי את עצמי מה בעצם היתרון היחסי שלי. למרות תאריי במדע המדינה, יש מומחים גדולים ממני, ואני אפילו לא משפטן, ודנים פה בסוגיות שמשיקות באיזונים ובלמים, אפילו עד כדי שיטת משטר, בוודאי סוגיות של מוסר. אני בחרתי להעיר משהו שהוא בכל זאת ביתרון היחסי של מי ש... נסע בתפקיד מסוים ורואה משהו מזווית ההתבוננות שלו, ולכן אני רוצה להתחיל מתפקיד המשטרה. תפקיד המשטרה נוסח בפקודת המשטרה לפני כמעט 50 שנה, באופן מרשים ומתקדם להבנתי הצנועה, מפני שהוא שם בראשית המשפט את המניעה של העבירות לפני תפיסת העבריינים. וככה הוא מנסח את זה, משטרת ישראל תעסוק במניעת עבירות ובגילויין בתפיסת עבריינים, בתביעתם לדין. ואני חושב שזה, ככל שזה לא מתקיים בהרבה מאוד משטרות בעולם, וגם משטרת ישראל עברה כמה וכמה תהפוכות בעניין הזה וויכוחים עזים פנימיים, זה הדבר הנכון. מפני שכולנו מבינים שתחזוקה מונעת הרבה הרבה יותר זולה ופחות כואבת מתחזוקת שבר בתחום הלוגיסטי. רפואה מונעת הרבה יותר זולה והרבה פחות כואבת. עיין ערך איזונים מרפואה טראומטית. ולכן כשאנחנו השקנו את הסלוגן להקדים משטרה למכה, זה היה רעיון. בכל העבירות, גם עבירות של אזרחים נורמטיביים וגם בעבירות של אזרחים ישראלים. ולכן קבענו שאנחנו מודדים את התועלת המשטרתית לחברה רק באמצעות הורדת רמת החשיפה של האזרח לעבירות מכל הסוגים. כלומר, אם אנחנו לא מצליחים לגרום לכך שתגנבנה פחות מכוניות, אנחנו לא עושים את עבודותינו, וזה בכלל לא משנה כמה כתבי אישום הוגשו בשנה האחרונה בתחום הזה. זה רק כלי אחד כדי להגיע לתוצאה שהיא הורדת חשיפת האזרח לעבירות, בכל העבירות. אבל באופן בלתי מפתיע, שמדברים על מניעה, לעולם זה דוחף את המשטרה לשותפויות, כי רוב מהלכי המניעה, וקבענו כלל אצבע שבכל דבר, 80% זה מניעה, 20% האכיפה. בכל מהלכי המניעה לעולם, לא בכל, ברוב המכריע של מהלכי המניעה, לעולם צריך שותף. אני אקח דוגמה. אם אנחנו רוצים לצמצם גניבות סלולר, אז קודם כל אנחנו צריכים את העירייה שתשים לוקרים בחוף הים עם מצלמה. המשטרה לא עושה את זה בעצמה, היא דוחפת לזה. באמצעות השותף, במקרה הזה העירייה. היא פונה למשרד התקשורת ומשכנעת, לוקח לשנה, אבל בסוף משכנעת, לשנות הרגולציה ולחייב חברה שמקבל לדווח שהסלולר עבד או נגנב, לנתק לא רק את הסים אלא גם את הברזל, כדי לא לאפשר עסקה חדשה על הסלולר הגנוב, ובכך לצמצם את האטרקטיביות של העבירה הזאת. כן, זה הוריד באופן דרמטי את העבירות האלה דרך הפריזמה של המניעה. עוד לפני שהגענו אל האכיפה, כמובן, אחר כך יש כמה עבריינים שעושים, שצריכים לעשות משהו הרבה יותר מורכב, ומולם אתה מתמודד. משטרה שלא תטפל בנוער בסיכון ותצמצם את השוליים העבריינים של החברה ותעביר חזרה נוער שנפתחו לו תיקים לצד הנורמטיבי, אז היא לא עושה מניעה והיא תתמודד אחר כך עם אכיפה הרבה יותר כואבת.
לחברה, לכיס של החברה, לתחושה של החברה, לביטחון האישי של האזרח. וכולי וכולי, זה נכון לכל העבירות. אז נחזור לשחיתות הציבורית. אני אגלה לכם סוד איך מסתיים כל סיכום של חקירה ביחידה 433. תמיד בזנב של הסיכום יש המלצות מערכתיות. עניינם מניעה. מה צריך לעשות ברגולציה? מה צריך אולי לעשות בחקיקה? כדי לסחור את הפרצות של השחיתות הציבורית. אז מה קורה באווירה הזאת? מי השותף? מי הכתובת? למי פונים? מי השותף שאיתו מלבנים את האופציה לסחירת הפרצות דרך הפריזמה של התובנה המשטרתית מעיסוק עמוק בפרשייה? שוב, זה לא אומר שחייבים לקבל תמיד את דעתה של המשטרה, אבל מי הכתובת ללבן את זה? ולחשוב איך לסחור את הפרצות. מי הכתובת? כאשר רוצים לשים פנס, ברור מי הכתובת. כאשר רוצים להחליף ספסל משלם לשני חצאים כדי לצמצם מטרד ואחר כך עבירות שנלוות למטרד הזה, אנחנו יודעים מי הכתובת. אבל באווירה הזאת, מי הכתובת לטפל בסחירת הפרצות של השחיתות הציבורית? אז זה נכון שיש ועדת היגוי בראשות היועץ המשפטי לממשלה, עם כל ראשי זרועות רשויות האכיפה, ויש ועדה מתמדת בראשות ראש אח"מ, עם כל יחידות האכיפה השונות, והם עושים עבודת קודש של אינטגרציה ויעילות ומועילות של האכיפה. המניעה צריכה שותף אחר, ואין כל כך כתובת. מי מקדם אותה? ושאלו אותי אין ספור פעמים, האם אנחנו מדינה מושחתת? שואלים אותי את זה גם בפורומים מקצועיים, גם מפכ"לים שפגשו אותי, וכמובן לפני זה הם בודקים ברשת מה קורה במדינה. אולי בצורה הבוטה ביותר נשאלנו על ידי ה-FATF, שעשו פה ביקורת, זה ה-Financial Action Task Force, שעשו פה ביקורת עומק, כדי לראות אם אנחנו נלחמים נכון בהלבנת און ובכספי טרור וכולי וכולי. ושאלו אותנו בצורה בוטה, מה קורה אצלכם? האם אתם מדינה מושחתת? ותמיד עניתי את התשובה הבאה. ככל שמערכת אכיפת החוק יודעת לטפל בשחיתות הציבורית, יש לה כלים לטפל בשחיתות הציבורית, אנחנו לא מדינה מושחתת. אולי יש בה שחיתות, אבל המדינה איננה מושחתת. כי בסופו של דבר, תפקידנו, כפי שאמרתי, להוריד את רמת חשיפת האזרח לעבירות, כלומר, לצמצם את השחיתות הציבורית. אבל מה קורה באמת בתחום הזה, עכשיו שאנחנו בפורום סגור, שאף אחד לא שומע מה שאני אומר? זה לא מה שענינו ל-FATF, כי בסוף, אם אנחנו מוצאים את עצמנו, לא רק שאין לנו כתובת, שאנחנו יכולים להפנות אליה הצעות לתיקון חקיקה או רגולציה, כדי שבסופו של דבר נצמצם ונסחור את הפרצות, אלא גם אנחנו מוצאים את עצמנו מותקפים בהצעות חקיקה, שאנחנו מבינים אותם כהחלשה של מערכת אכיפת החוק, אז אנחנו במגננה ולא בהתקדמות. והמגננה הזאת היא בעייתית, מפני שלצד המגננה הזו יש מצעד ל-433. זה לא עושה לנו כבוד, המצעד הזה של הפוליטיקאים. מה שיעשה לנו כבוד זה שתרד השחיתות, כמו שמה שעושה לנו כבוד זה שיש הרבה פחות כלי רכב שנגנבים במדינת ישראל, בזכות מה שעשתה המשטרה, שבשנה אחת היא מצליחה להוריד כמעט 20% מגנבות הרכב. זה מה שעושה כבוד למשטרה, כי זה ייעוד המשטרה, לפחות על פי פקודת המשטרה, ונדמה לי גם ברמה המוסרית זה נכון. וההצעות האלה בסופו של דבר, הן לא רק פוגעות באפקטיביות, או רוצות לפגוע באפקטיביות של מערכת אכיפת החוק, אלא גם מחלישות את עצמאות המשטרה. הצעה לפיה תאוחדנה החשבויות של המשטרה עם המשרד לבט"פ, כן? זאת אומרת, החליפה תלך לכפתור. היא נשמעת משהו טכני לחלוטין, אבל היא נוגדת את פקודת המשטרה, והיא נוגדת פסיקה של בית המשפט העליון על עצמאות המפכ"ל. מפני שאולי כקוריוז אני אציין, זה כנראה לא סביר שמי שצריך לאשר את החשבוניות של נסיעה לחיקור דין בתיק ספציפי יהיה גורם שהוא מחוץ למשטרת ישראל או למערכת אכיפת החוק. ולכן אם אני אסכם את דבריי, המחירים המרכזיים מהפריזמה שלי, אחד, היעדר העיסוק במניעה, זה פשוט משותק, ומה שלא מונעים עולה לצערי. הדבר השני זו פגיעה בעצמאות המשטרה. הפגיעה הזאת אולי בצורה הבוטה ביותר באה לידי ביטוי שבעוד שבועיים כבר שנה נהיה ללא מפכ"ל, ואין פוצה פה ומצפצף. זה בסדר,
יש ממלא מקום. התהליך הזה של עצמאות המפכ"ל על פי פקודת המשטרה קורה לאחר שמפכ"ל מתמנה, ואז הוא מקבל את עצמאותו. לפני שהוא התמנה, הוא נתון בשאלה האם ימנו אותו. ולכן הוא איננו יכול להיות עצמאי די יורה. גם אם דה פקטו אפשר להגיד שיש לו את כל הסמכויות של מפכ"ל. זה מצב מזעזע מבחינה דמוקרטית. זו פגיעה בעצמאות המשטרה, מעבר להצעות חקיקה כאלה ואחרות. וזה עובר בשקט. ולצד הכל, כמובן, הפגיעה קשה באמון במערכת אכיפת החוק, ובתוכה המשטרה, כאשר כל דבר הופך לפוליטי. כלומר, אם אתה ימין, אתה חייב להיות נגד מערכת אכיפת החוק, ואם אתה שמאל, אתה חייב להיות בעד מערכת אכיפת החוק. זה היום ונורא. זה הרבה יותר חמור מאשר אם זה היה קורה בתוך מערכת הביטחון. כי יש לזה פוטנציאל לפורר את החוסן הפנימי של החברה הישראלית, והחוסן הפנימי הוא המרכיב בעיניי החשוב, אני אומר את זה כאיש ביטחון של 38 שנה. הוא המרכיב הכי חשוב של הביטחון הלאומי. תודה רבה. בוקר טוב, ואני רוצה להודות על ההזמנה. אני נרגש לדבר פה הבוקר בפני צמרת המשפט שגדלתי לאורה, ואני אדבר אליכם את הדקות הספורות שיש לי מזווית ראייה סובייקטיבית של סנגור. מדברים פה על תמונת מצב של כהונה של נבחרי ציבור תחת חקירות, ובצדק פרופסור שטרן דיבר על שחקנים במערכת הזאת, ואני משווה את זה תמיד ל... יש פה אפילו דמות ביטחונית בחירה, לעיקרון הדלת המסתובבת ששאול מהנושא הביטחוני לגבי המחבלים שיוצאים ובאים. במגרש הזה של ההליך הפלילי של נבחרי ציבור חל עיקרון הדלת המסתובבת. כלומר, המשטרה והפרקליטות נמצאת באופן קבוע על צירה, היא עושה את עבודתה, והיא צריכה לטפל באירועים שהיא נתקלת בהם. בית המשפט, סליחה, הפרקליטות, היא קיימת ומתפקדת ובודקת את החומרים ומעמידה אנשים לדין. בתי המשפט ממתינים לתיקים לטפל בהם ושופטים אותם. הסנגורים, שזה הזווית שלי, הם שחקנים, אני חושב שכולם מברכים על כך שיש הגנה ראויה לאנשים, זה מגביר את אמון הציבור בהליך שהייתה הגנה. אז אנחנו נמצאים, אנחנו צריכים להתפרנס. מי שמתחלף בדלת המסתובבת זה הנחקרים, ואין חדש תחת השמש. כמו שצוין כאן, ב-20 שנה האחרונות הוכח היטב במדינת ישראל שאף אחד לא מצוי מעל החוק. כולם יכולים לחקר, להיות מורשעים בדין ולהישלח למאסר. מה שאני אבקש להגיד בכמה דקות שיש לי מהזווית שלי, על יסוד טיעונים משפטיים, להוכיח לכם שיש מי שנמצא מתחת לחוק במדינת ישראל, ואלה נבחרי הציבור. הרבה מדברים על התנגשות בין פוליטיקה לחקירה של נבחרי ציבור, ואני רוצה לדבר על התנגשות בין המשפט הפלילי, בין עקרונות היסוד של המשפט הפלילי לבין חקירה של נבחרי ציבור, ולטעון בפניכם בחמש דקות או בעשר דקות, שכשמדובר בחקירה של נבחר ציבור, כל עקרונות היסוד של המשפט הפלילי, שהם עקרונות שאי אפשר להפריז בחשיבותם, כי הם מיועדים לאזן את חוסר השוויון בהליך הזה מצד אחד, שזה מדינה עם משאבים בלתי מוגבלים מול אדם פרטי, ולאזן גם את החומרה שבהליך הזה, כי זה דיני נפשות. זה הליך שבסופו של יום נוגע לשמו הטוב של אדם, לחירותו, לקניינו, לעתים גם לחייו. זה לא סתם מכונה דיני נפשות. אז יש לנו את כל הערובות שהחוק נותן והפסיקה לאיזונים האלה, החל מעיקרון החוקיות, שהנורמה הפלילית תהיה דווקנית וידועה, אין עונשין אלא אם כן מזהירים תחילה, עבור דרך נטלי ההוכחה, שהאשמה תוכח מעל לכל ספק סביר, והנטל הוא על המדינה ולא על האזרח להוכיח את חפותו, ולכן אדוני ראש הלשכה שבא סנגור ואומר מרשי הוכיח את חפותו, זה דבר חמור וצורם את האוזן, הוא לא צריך להוכיח דבר, חזקת החפות,
שאדם יחשב חף מפשע ולא ייפגע במאומה, זה המילים של כבוד השופט חיים כהן זיכרונו לברכה, במאומה, כל עוד לא הורשע כדין על ידי בית משפט מוסמך, לא בתקשורת. לא ייפגע במאומה, אז גם לא יאבד את משרתו ולא יושעה. וכמובן ערובות נוספות. אני רוצה להגיד בכמה דקות איך כל הדברים האלה לא מתקיימים בחקירה של נבחר ציבור. עכשיו אני לא מדבר מבחינה ערכית שיתכן ואיזשהו משאל חברתי אנונימי היה מעלה שזאת תוצאה רצויה. יש לה רציונל, ואיש ציבור שהולך לקריירה ציבורית, יש איזה מין חוזה לא כתוב שהוא מוותר מראש על כל הזכויות והערובות שעומדות לחשודים ונחקרים ונאשמים בהליך הפלילי. ייתכן שזה ערך ראוי. אני לא בא לשפוט אותו. אני בא לציין לכם שיקוף מצב שקודם כל נסכים עליו שאין להם את הערובות האלה. אז אני לא מדבר על סוביודיצה, כי זה עיקרון שהוא הפך אות מתה לגבי כל החקירות, אבל חקירות של אנשי ציבור, תחת הכותרת במרכאות זכות הציבור לדעת, מתוקשרות ומאופיינות בהדלפות מסיביות מחדרי החקירות ומחומר הראיות, אתם ערים לזה באופן שוטף, תלונות על הדלפות לא נחקרות, למרות שזו עבירה פלילית. אני טוען שחזקת החפות בעצם לא קיימת לאנשי ציבור, משום שהם מתנהל במקביל להליך המשפטי והחקירתי והבירור האשמה, גם משפט שדה בתקשורת, והוא דורש תוצאות הרבה יותר מיידיות. אין סבלנות ציבורית ותקשורתית להמתין לנתח את הראיות, לשקול את העדויות, לנמק את הכרעת הדין. פסק הדין הציבורי הוא מיידי, ההוכחה לכך היא ההתפטרות של אהוד אולמרט בשלב מוקדם מאוד של ההליך, בשלב החקירה. אני מזכיר לכם את דבריו של השופט אדמונד לוי ז"ל בבג"ץ בעניינו של הנשיא קצב, על אותה שרשרת של חוליות שבשנים האחרונות כל הזמן מתקדמת מקו פרשת המים המסורתי שהיה לנו, הגשת כתב אישום לבית משפט, קו פרשת מים. אדם משנה סטטוס מאזרח לנאשם, לטעמי זה קו פרשת מים בעייתי, כי הרשעה הייתה אמורה להיות קו פרשת מים. ואם תשאלו אותי כסנגור, הרשעה חלוטה צריכה להיות קו פרשת מים שמשנה סטטוס, וחוק יסוד הממשלה לגבי ראש ממשלה צופה. רק פסק דין חלוט כפסק דין שמדיח ראש ממשלה, ולא הדחה שיפוטית, כמו שפרופסור בן אוליאל מציע לבדוק במאמר הטרי שלו והחדש. אבל הגשת כתב אישום, היום לא. פתיחה בחקירה יכול להיות קו פרשת מים, שוקל לפתוח בחקירה יכול להיות קו פרשת מים, וכפי שאמר השופט אדמונד לוי ז"ל, אסוף מישורנו. זכות השתיקה כמובן שלא קיימת, אני ער לכך לאנשי ציבור. אני ער לכך שיש ויכוח על זכות השתיקה עוד מהמאה ה-19, אני חושב שהיא זכות חשובה מאוד, ואם היו מעמידים אותה על רציונל נכון, אף אחד לא היה מערער עליה ולא היו טוענים שזכות השתיקה שמורה לעבריינים. אנחנו רואים את זה אפילו בפרשות היום. צריך להעמיד את זכות השתיקה על הזכות לפרטיות. אני ממש נרגש שהנשיא ברק נמצא פה, משום שהנשיא ברק לא נזקק לחוק יסוד כבוד האדם כדי לקבוע שנים לפני החקיקת החוק הזה בבג"ץ קטלן שיש לאדם זכות פרטיות על גופו ואי אפשר לחדור אליו ולחדור לפרטיות הפיזית שלו, ואני חושב שגם למוחו ולליבו ולנפשו צריך להגן עליו על ידי זכות הפרטיות בחקירות. אבל לאנשי ציבור אין זכות פרטיות. הדוגמה הקלאסית לפני למעלה מ-20 שנה בעניין של אריה דרעי, אומר בית המשפט העליון, נמצא פה גם המשנה לנשיא שהיה ראש ההרכב, עם זאת לא כל מה שכל נאשם לגבי שמירה על זכות השתיקה. אמת נכון הדבר שגם לאיש ציבור ואפילו שר המואשם בפלילים נתונה זכות לא לשתף פעולה עם החקירה, ומבחינת דיני הראיות דינו של שר כדין כל אדם. עם זאת לא כל מה שכל נאשם רשאי לעשות איש ציבור, נאשם שהוא איש ציבור, צריך לעשות, אפילו יש בליבו על המשטרה, וזאת הנורמה, והיא נורמה ראויה בהיבט הציבורי, במשפט הפלילי היא חריגה. יש גם עבודה של הנשיא שמגר זיכרונו לברכה בראש ועדה שהממשלה מינתה, וקובעים שם כללי אתיקה, שר לא ישמור על זכות השתיקה, ופוטרה כבר סגנית שר בממשלה כי שמרה על זכות השתיקה. נלך לנושא אחר, זכות היוועצות עם עורך דין.
היינו צריכים פסיקה של בית המשפט העליון בפרשת יששכרוב כדי להעמיד את זכות ההיוועצות, שהיום, שבארצות הברית היא אלמנטרית כבר 60 שנה, על מעמד של זכות יסוד לחשוד. הנה בא עובד ציבור בכיר, אפילו לא נבחר ציבור, ובית המשפט העליון קובע שכשמדובר בנבחרי ציבור, עובדי ציבור בכירים, הקלאסה הזאת של הנחקרים, זכות ההיוועצות היא לא באותה רמה. אני מפנה אתכם לציטוט. אכן יש צדק בטענה כי על גורמי המשטרה להודיע לנחקר תחת עזרה בלא הבחנה, סוגריים שלי, בלא הבחנה מי הנחקר, על זכותו הבסיסית להיוועץ בעורך דין. במקרה זה לא הוכח כי הודעה כזו ניתנה לאנשים, ולמעשה למערערים לא הודע מראש על זכות ההיוועצות שלהם, והמשטרה שגתה בכך. עם זאת, המערערים כולם אנשי מקצוע בכירים, עובדי מדינה שנים רבות, שמילאו תפקידים בכירים בשירות המדינה. סביר להניח כי בתוקף מעמדם הם היו מודעים לזכות ההיוועצות. וזה פסק הדין של בית המשפט העליון בפרשת תענך. אנחנו באקדמיה, אז אני מסתמך על הסמכתאות. ואני אומר, יכול להיות שזה נכון, שאפשר להניח במשפט פלילי, בהליך פלילי, שאדם פלוני, בגלל מעמדו הציבורי, מודע לזכות ההיוועצות. אני מרים גבה על אמירה כזאת, אבל אני מציין לכם עובדה. נבחר ציבור, למעשה דה פקטו, לא תטען מפיו טענה שהופרה זכות ההיוועצות שלו. נדבר רגע על חוג הצדדים להליך הפלילי. אם אתה עוצר אותי, פרופסור, כשאתה תגיד, אם הקהל משתעמם, אני אעזוב. המשפט הפלילי מתקיים בין שני צדדים, בין הריבון לנאשם. כאשר החוק רוצה להרחיב את חוג הצדדים להליך הזה, הוא נותן על כך הוראת חוק מפורשת. למשל, סעיף 8 לחוק זכויות נפגעי עבירה, נותן מעמד, סטטוס בהליך פלילי לצד זר להליך. סעיף 64 לחסדאפ אומר שהמתלונן שיזם הליך יכול להגיש ערר על סגירה של תיק או על אי העמדה לדין. לא עמותה ציבורית, לא עמותה לאיכות שלטון כזאת או אחרת, באיש ציבור, הגבולות האלה נפרצים. כל אזרח, כל עיתונאי, כל עמותה, שאנחנו לא יודעים מי חבריה, יכול לעתור נגד היועץ המשפטי לממשלה, שזה גם דבר מוזר. איזה מין שלטון חוק זה, לא לקבל כסוף פסוק החלטה של יועץ משפטי, ולתקוף אותה כשמדובר באנשי ציבור, גם אם מסגירת תיק. שלטון החוק זה לכבד את היועץ המשפטי לממשלה, גם אם הוא לא פותח בחקירה. לא בגץ. בסדר. ואז אנחנו רואים את בגץ אמונה בעניין חיים רמון, שהורשע בפסק דין, ובתוך, כחלק בלתי נפרד מהאחרה, נקבע שאין בהרשעתו משום קלון, והוא חזר למינוי בממשלה. באה העתירה לבית המשפט העליון על ידי גוף שלא קשור להליך הזה, ופותח את העניין הזה לדיון, ובית המשפט מוכן לבחון את מה? את סבירות המינוי, דבר שבחוק היסוד לא קיים. יש את האמירה הזאת שאני מכפיף את ראשי בפניה, שגם עלתה הבוקר, כשירות לחוד ושיקול דעת לחוד, וזה בסדר כשמדובר במינוי שר. אני חושב שהיא לא תקפה כשמדובר בנבחרי ציבור. אין פה עניין של מינוי, אבל ההבחנה הזאת גם התשתשה בשנים האחרות, וגם נבחרי ציבור כבר יכולים להיות מודחים על יסוד חוסר סבירות בכהונה, בהמשך הכהונה. בכל אופן, חוג הצדדים פרוץ כשמדובר ב... יש עוד חזיתות לאיש הציבור להתעסק איתם, ואולי גולת הכותרת, עקרון החוקיות. ושוב, כבוד גדול לומר את הדברים בפני כבוד הנשיא ברק. נושא של נורמות פליליות שהן מעורפלות וההרשעה בעצם מתבררת בדיעבד. ראיתם את זה שלשום בפסק דין של ראש עיריית אשקלון על סיקור תקשורתי כמתת מושחת. אז אנחנו יודעים שעבירת השוחד בכוונה תחילה בחוק מאוד מאוד גורף, מעורפלת, ואין לה גבולות ברורים. והעבירה השנייה, שהיא הנשק האולטימטיבי במלחמה בשחיתות, מרמה והפרת אמונים, עומדת על המדוכה כבר שנים. ואני אומר לכם שכבוד הנשיא ברק לא היה צריך את דיון נוסף שבס כדי לדעת מה גבולות העבירה. הוא הרשיע את אדון גרוסמן 20 שנה קודם, בשנת 1980, במרמה והפרת אמונים. שופט טירקל שינה את דעתו בחלוף העיתים. אבל, וכבוד המשנה לנשיא מצא, גם בתום הדיון הנוסף חשב שהעבירה לא ברורה. אבל מה אמר אביו של השופט חשין, שישב בפסק דין שבס 40 שנה קודם בפסק דין אשד על עבירה עמומה? הוא אמר שזו עבירה שבית המשפט מחליט בדיעבד אם המעשה שעשה
אדם היא עבירה או לא, כאשר המחוקק גופו לא ראה לנכון להגדיר את המעשה כעבירה ולא הזהיר עליו מראש, הוא דבר שלא יעשה. והשופט חשין הבן ציטט את האמירה הזאת בפסק דין שבס, ויצא להגן על עבירת הפרת אמונים. ומה הנימוק? יש עוד עבירה בספר החוקים בחוק העונשין, אז הייתה תקלה לציבור שהוא עתק מהחוק הפלילי, public mischief. אם מישהו באולם יודע להגיד לנו מה היסודות של עבירת תקלה ציבורית, הגורם למעשה של תקלה ציבורית דינו 3 שנות מאסר היה אז. זה עוון כמו הפרת אמונים. אומר בית המשפט העליון, זאת עבירה שאין לה שיעור, לא למעלה, לא למטה, לא לצדדים, ואין כמון נוגדת עקרונות יסוד בדיני עונשין. ואחת דינה, זו תוספת שלי, למחק מספר החוקים. ובעקבות פסק דין שבס נמחקה עבירה של תקלה ציבורית. אבל הפרת אמונים, אומר השופט חשין, דומה לה מאוד. גם לה אין גבולות, אין לצדדים ואין לה שיעורים. אבל יש הצדקה לקיומה. ומה הצדקה לקיומה של עבירה הנוגדת את כל העיקרון? הנה הציטוט. תהום רובצת בין שתי העבירות לעניין זהותם של העבריינים. בעוד שהעבירה של תקלה ציבורית מבקשת להכיל עצמה על כל אדם מהציבור, הרי עבירת הפרת האמונים מצמצמת עצמה לעובדי הציבור בלבד. אז אם צריך הוכחה מתמטית שעובדי ציבור בכירים, נרחיב את זה גם לנבחרי ציבור, לא נהנים מעיקרון החוקיות, ניתן להרשיע אותם למרות שאין עונשין אלא אם כן מזהירין לא חל עליהם, לרבות בשוחד על ידי סיקור חיובי בתקשורת, אז זאת ההוכחה. טוב, זמני הסתיים, אני מאוד מודה לכם על ההקשבה. בוקר טוב, השאלה איך מסכמים ברבע שעה מה שצריך לדבר עליו שעות. אני רוצה לפתוח באמירה לגבי הדילמה שהציג ידידי יושב ראש המושב. שלי אישית הדילמה לא קשה במיוחד. אני חושב שאין מנוס מפגיעה גם במשילות, בתשלום המחיר שפגיעה במשילות, אולי בצרכים מעשיים שונים, כאשר יש בעקבות בדיקה, כאשר יש ראיות משמעותיות על כך שיש מקום לקיים חקירה, אי אפשר להימנע מכך בשום פנים ואופן. הפגיעה בעקרון השוויון היא פגיעה עצומה, הפגיעה ביסודות הדמוקרטיה היא בלתי נסבלת, הפגיעה הזו בעקרון השוויון תחלחל מטה לכל האוכלוסייה, והדרך מכאן להידרדרות היא קצרה ביותר. זה כמובן לא אומר שלא צריך לטפל בדברים בזהירות, ואני חושב שבמידה רבה מאוד, הטיפול גם היום בסוגיה הלוהטת הוא טיפול זהיר מאוד. אבל בעניין העקרוני שוב, לי לפחות אין ספקות. אני רוצה גם לומר ולהזכיר דבר שבשיח הציבורי הרבה פעמים לא נאמר, שבחוק חסינות חברי הכנסת בסעיף 4, כאשר מדובר על פגיעה בייצוג בעקבות הסרת חסינות או אי מתן חסינות, יש שם סייג שלא מרבים להזכיר אותו, אבל הוא מאוד חשוב, והסייג הזה אומר שאי אפשר לתת חסינות דיונית כזו כאשר תיגרם פגיעה ניכרת לאינטרס הציבורי. וזה בדיוק העניין. יש מחיר לעקרונות דמוקרטיים, יש מחיר לתקינות, וזה חלק מהמחיר, גם אם באמת הוא מצער. עכשיו, אני רוצה לומר כמה מילים גם בכמה מישורים, כמובן הכל במברקים, כי כל דבר דורש פיתוח. האמון, סוגיית אמון הציבור. זו כמובן סוגיה מרכזית, משום שבכל שיח ובכל ההקשרים האלה, מיד עולה שאלת אמון הציבור. אני חושב שראשית אנחנו צריכים לזכור, מה שהוא לא חידוש גדול, כן, אבל צריך לזכור שיש להבחין בין אמון הציבור כשאלה עובדתית, לבין הראויות לאמון הציבור. אלה שתי שאלות שונות, ויש פער ביניהם. ההיבט העובדתי, האם הציבור נותן אמון או לא במערכות האכיפה, למשל, ובעיקר בקשרנו. השאלה העובדתית, שנבחנת בסטטיסטיקות שונות, כבודה במקומה מונח, אבל היא לא לבד. היא אפילו לא בטוח שהיא העיקר כיום. שוב, קיים פער עמוק מאוד בין השאלה האם הציבור נותן או לא נותן אמון, לבין השאלה אם ראוי שהציבור ייתן או לא ייתן אמון, והשאלה כיצד מגשרים על הפערים האלה. לא צריך לחזור על הדברים הידועים לכולנו, יש מתווכי מידע שמעבירים מידע לציבור לגבי הנושאים השונים,
כל משפטן מתחיל יכול להבין מהר מאוד שבלי לקרוא את כל הארגזים העצומים של חומרי הראיות אי אפשר באמת לדעת מה המצב, וגם אחרי שקוראים כמובן יש התלבטויות. אתם יודעים, אנחנו לא יודע אם 90,000 משפטנים, כלומר עורכי דין פלוס משפטנים לא עורכי דין, אבל כנראה יש 9 מיליון משפטנים חובבים. כל אחד כמובן מיד יש לו הבנה משפטית כלשהי, כאשר לא בדיוק יש. ויש בעיה קשה מאוד עם העניין הזה של לשים במרכאות את כל הביצים בסל, של האם הסטטיסטיקה אומרת שיש אמון או אין אמון. השאלה הבסיסית היא, האם מערכות אכיפה ראויות לאמון? בשאלה הזו, כמובן שהשאלה הגדולה היא, כיצד נדע אם המערכות ראויות לאמון? כי גם כאן צריך עובדות כדי לדעת אם המערכות ראויות לאמון. בעניין הזה הייתי מציע שנעשה שימוש בכלל ותיק וידוע, והוא חזקת התקינות של המעשה המנהלי והמעשה השלטוני, הוא כלל ידוע של המשפט המנהלי. במשפט המנהלי קיימת פרזומציה, פרזומציה של תקינות. עכשיו, זה כלל משפטי, אבל יש לו גם היגיון חברתי וערכי, שאני חושב שכדאי לאמץ אותו כאן. דהיינו, אני חושב שכדי לסתור את החזקה הזו, נזקק למסה עובדתית קריטית שמצדיקה סתירה של הפרזומציה. ובכל הקשר נתון, ועוד פעם, אנחנו מדברים כמובן כללי גם, אבל כולנו מדברים למעשה על אותו דבר, וזה על חקירות ראש הממשלה וכל הסוגיה הזו. אז כשאנחנו מדברים בנושא הזה, האם מערכות האכיפה ראויות לאמון, אני לפחות לא מוצא ממה שידוע, ממה שפורסם כעניין מוסכם, ושוב, אני חושב שכאן צריך לתת את הדעת בעיקר לעובדות מוסכמות, להיבטים שאין לגבי מחלוקת, כי בכל עניין אחר אנחנו לא יודעים, לא נוכל לדעת כעת. אז ככל שבהיבטים האלה מדובר, כרגע לפחות לא שמעתי שום דבר שגורם לי לחשוב, ואני חושב שצריך לגרום לאדם סביר לחשוב, שמערכות אכיפת החוק פועלות באופן לא תקין. טעויות בוודאי יכול להיות שיש, סביר שיש, כולנו בני אדם וגם מערכות האכיפה יושבים בני אדם, ובחקירות מסועפות וקשות, בוודאי יש גם טעויות. אני מוכן אפילו לקבל שלעיתים יש כל מיני הטיות של גישות סובייקטיביות כאלה או אחרות, אבל כיוון שמדובר במערכת שהיא מערכת קולקטיבית, מערכת קולגיאלית, וכפי שידוע לכולנו בישיבות בעניין השימוע למשל, ובישיבות אחרות, אצל היועץ המשפטי, המידע הידוע והבלתי מוכחש זה שיושבים כ-20 פרקליטים, אז יש מערכת שבוחנת ובודקת, ושוב, אני לא חושב שנסתרה חזקת התקינות. קיימת כידוע בעיית החקירה, שכנראה לא מוכחשת, שיש בה בעיות לגבי חפץ. מקצת שני, קיימות טענות נגדיות כנגד איטיות בתהליך, קיימות טענות כנגד הסוגיה של אולי מדוע לאפשר שימוע בעל פה 4 ימים ברציפות, ולא לאפשר חלק בעל פה, חלק בכתב באופן יותר משמעותי, היו גם השלמות בכתב, אני מבין כאן. אז ניתנה כאן זכות שימוע מאוד מאוד נרחבת, לטעמי זה בסדר גמור, צריכה להיות כאן זהירות, אנחנו מדברים בנושא ללא ספק קריטי מאוד בפוליטיקה הישראלית, בציבוריות הישראלית, אבל דברים מתנהלים בסופו של דבר בזהירות יפה. סוגיית ההדלפות, אינני יודע שוב, אני בטוח שצריך לבדוק זאת, בשלב כלשהו, אבל יש בוודאי סדרי קדימות לא לחצי זמן. אני לא יודע מי מדליף, מה מדליף כל מי שמדליף. שוב, אנחנו לא יודעים. כיוון שאנחנו לא יודעים, נשאר לטעמי בחזקת התקינות השלטונית. זה לא קונפורמיזם ריק. זה פשוט היעדר מידע אחר, כאשר לפנינו מערכות שלטוניות מסודרות, עם אתוס מסוים של פעילות, של חקירה, של בדיקה, עם מסורת שהיא מסורת טובה, סבירה, שוב, עם בעיות שונות כמו בכל גוף אחר. טוב, עכשיו אני רוצה לומר עוד עניין שאני חושב שהוא חשוב מאוד, וזה המשך כהונה תחת כתב אישום. אכן, פרופסור בן אוליאל כתב מאמר יפה בתחום הזה, ואני חושב שבעיקרי הדברים, בהחלט הדברים מוסכמים עליי. ואני רוצה לומר כמה מילים, אני מקווה שיש בהם טיפה איזשהו ניואנס מחדש משהו. ישנו כידוע סעיף 18 לחוק יסוד הממשלה שקובע תנאי פקיעה של כהונה. ושאלה היא האם אלה לא תנאי כשירות, הדבר כמובן מופיע בהלכות פנחסי ודרעי,
ותו לא. כלומר, כשירות או פקיעת כשירות, כן? אז יש לנו את הפקיעה כתוצאה מפסק דין חלוט, יש לנו את סמכות הכנסת להפקיע כהונה כשיש פסק דין לא חלוט, ויש שתיקה לגבי המצב לפני כן, לגבי מצב של כתב אישום. שאלת השאלות הגדולה, הסדר שלילי או לא הסדר שלילי? האם מכך שנקבעו הסדרי הפקיעה בסעיף 18, אנחנו למדים על כך שאי אפשר בשום עילה אחרת, בית המשפט או בשום הקשר אחר, בית המשפט איננו זכאי להורות על הפסקת כהונה. אני חושב שטענת ההסדר השלילי היא טענה רחוקה ובעייתית. היא גם נדחתה בפנחסי דרעי בשתי ההלכות האלה, בהקשר לשרים וסגני שרים, אבל אני חושב שההיגיון של זה נכון גם לכאן. צריך לזכור, החוק מדבר באופן כוללני על כל עבירה שיש עמה קלון. זה מקיף שורה עצומה של עבירות. כשאתה מקיף שורה כל כך רחבה של עניינים, אתה צריך בצעדים דרסטיים, אתה צריך להצטמצם למצבים הקיצוניים יותר, כגון פסק דין חלוט, לפעמים פסק דין לא חלוט, סמכות הכנסת. בית המשפט בוחן באופן קונקרטי, הליך קונקרטי, כתב אישום קונקרטי, נסיבות קונקרטיות, ויש לו את האפשרות לתוצאה שנשענת על נסיבות העניין, ולקבל החלטה שמתחשבת בכלל ההיבטים. כל זה בעצם נאמר בהלכות פנחסי דרעי, לא רק אמון הציבור או ראויות האמון לטעמי, אלא גם שיקולים אחרים, כגון שיקולים ציבוריים, השפעה על הסוגיות הפוליטיות וכיוצא באלה. עכשיו צריך עוד לזכור, וגם זה נאמר שם, ואני בהחלט מזדהה עם זה. הגשת כתב אישום, וצריך לזכור שגם בענייננו, אם יוגש כתב אישום, כמובן אני לא יודע, מקים ראייה מנהלית בעלת משמעות. חזקת החפות בעינה עומדת בהליך הפלילי. אנחנו שואלים את עצמנו שאלה של משפט מנהלי. האם ראוי שאדם נתון ימשיך בכהונה בנסיבות נתונות? אכן זה עניין שונה. כמובן, חזקת החפות מקרינה במידה מסוימת. לכן, גם לטעמי, אין הצדקה לפני הגשת כתב אישום שתופסק כהונה על ידי בית המשפט, כהונה של ראש ממשלה. אבל אחרי הגשת כתב אישום, עם כל הבדיקות שנעשו, חקירות מקיפות, שימוע מקיף, וכל מה שיש גם בענייננו, אני חושב שנוצרה ראייה מנהלית משמעותית, שאני לא בטוח שצריך לומר שמקימה אשמה, אבל לפחות סותרת את תחולתה במשפט המנהלי של חזקת החפות האוטומטית, כן, בהקשר הזה. כלומר, דעתי, אנחנו במצב שאנחנו לא יודעים כעת. יכול להיות שיש בעיה, שיש אשמה, ויכול להיות שאין אשמה. וזה יכול להספיק כדי להצדיק הסרה מכהונה, שוב, בנסיבות מסוימות, ואני רוצה עוד מעט לומר משהו לגבי הנסיבות שנראות לי מתאימות. עכשיו, הבעייתיות בהמשך כהונה בסיטואציה הזאת, תחת כתב אישום, היא ראשית בעיה של ניגוד עניינים למעשה. מרבים לדבר על שאלת הזמן. כמובן, ראש הממשלה הוא אדם עסוק ביותר, אין ספק בעניין, וברור שהעיסוקים האלה יפגעו בניהול ההליך עצמו, משום שתוך כדי ההליך, כאשר יש מצבי חירום וכיוצא באלה, יהיה קשה מאוד, וכידוע יהיה זכות לנאשם להיות נוכח במשפטו, למרות שיש לו עורכי דין. יש חשיבות לנוכחות שלו לצורך חקירה נגדית, הכנה לחקירה נגדית וכיוצא באלה. אז יש כאן בעיה מסוימת בסוגיית הזמן, כלומר ביכולת להתפנות להליך, אבל הסוגיה הכבדה הרבה יותר בעיניי בעיית ניגוד העניינים. בין ראש הממשלה האדם לבין ראש הממשלה בעל התפקיד, כראש ממשלה אדם כמו כל אדם, יש עניין לנאשם לפגוע באמינות התביעה ולפגוע במהימנות תהליכים, כראש ממשלה תפקידו לחזק את האמינות וכמובן לפעול למען המהימנות. זה לא אומר שאם, שיהיה ברור, זה לא אומר שאם המערכת לא ראויה לאמון, אז צריך לתת אמון מלאכותי, כמובן לא, אני לא טוען את זה. אם המערכת לא ראויה לאמון, אמון מזויף יותר גרוע מאי אמון. אבל אני חושב שוב, לא נסתר לטעמי לפחות חזקת האמון, כלומר, חזקת התקינות בשלב זה. שנייה, רק אני רוצה... אני מיד אשמח, רק זה פשוט על חשבון הזמן שלי, תוך שתי דקות ואחר כך כמובן נסע. עוד עניין שאני מבקש לומר בעניין הזה.
קיימת השאלה הגדולה, אם הלכות פנחסי ודרעי ישימות גם על ראש ממשלה או רק על שרים. אני ער לשאלה, ויש כאן באמת דילמה מסוימת. מצד אחד, אפשר לומר קל וחומר, משום שכשמדובר בראש ממשלה, הדוגמה שהוא אמור לתת היא הרבה יותר משמעותית. השפעת מקצב לא תקין על הציבור היא הרבה יותר כבדה מאשר השפעתו של שר נתון. במובן הזה, ההלכה הזו אמורה לחול כעניין של קל וחומר. מקצת שני, נכון שהשלכות הן הרבה יותר חמורות של הפסקת הכהונה, כי המשמעות היא התפטרות הממשלה כולה, והדבר כמובן יש לו אימפקט הרבה יותר משמעותי. ההיבט האחר שצריך לקחת בחשבון, והוא בסופו של דבר המכריע, הוא ההיבט החוקתי הבסיסי. אני לא מדבר כעת דווקא על ההיבט החוקתי של היחס בין מוסדות שלטוניים, אלא על זכויות הפרט, על זכויות היסוד. אנחנו מדברים על זכות יסוד של ראש הממשלה, כמובן לחופש עיסוק, על זכות היסוד להיבחר אולי, יש פה שאלה משום שלהיבחר הוא נבחר, אבל כעת אנחנו למעשה מבטלים את משמעות הבחירה, אז כנראה יש פה פגיעה. יש פגיעה בזכות הבחירה המהותית אולי של אלה שבחרו בו, במפלגתו, שוב ברמה מהותית, לא ברמה הטכנית, ואנחנו צריכים לאזן. אז כידוע פסקת ההגבלה. תכלית ראויה, התכלית ודאי ראויה. שמירה על אמון הציבור במערכות השלטוניות, על בראויות המערכות השלטוניות. מניעת פגיעה בדמוקרטיה, בערכים דמוקרטיים וכו'. התכלית הראויה אני חושב קלה מאוד כאן. לגבי מבחני מידתיות, האם הסרה מכהונה הולמת את התכלית? בוודאי כן, הסרת הכהונה תמנע את אותה פגיעה. הקושי הגדול הוא בשני האלמנטים האחרים של מידתיות. העניין האחד הוא, האם זה האמצעי הפחות ביותר האפשרי כדי להסיר את הקושי? ובנקודה הזו אני רוצה לומר שהאמצעי הטוב ביותר היה, אילו זה התאפשר, זה השעיה מכהונה ולא הפסקת כהונה במקצבים רבים, אבל אין לנו מוסד כזה בחוק יסוד הממשלה. יש את הנבצרות הידועה, וזה עד 100 ימים, מטעמים אחרים. אז רעיון השעיה, אני חושב שבית המשפט יכול היה לנקוט בו כאמצעי פחות, אבל יש קושי, אני חושב, מוסדי, משום שיוותר וקום בעניין הזה, בעקבות השעיה, אז מה הלאה? הרי אי אפשר כאן למנות ממלא מקום, כי חוק יסוד הממשלה לא קובע זאת אלא לגבי נבצרות. יש בעיה, יש בעיה, ונקיטת קצת של השעיה, כנראה, על ידי בית המשפט, תהיה בלתי אפשרית. מה התוצאה מכל העניין? המבחן השלישי של מידתיות, נזק מול תועלת. תועלת לאינטרס הציבורי, לדמוקרטיה, למניעת ניגודי עניינים של ראש ממשלה וכו', מול הנזק, שהוא נזק כבד מאוד באמת, לבחירה של הציבור, לתפקודו של ראש ממשלה וכו'. אני חושב שקו הגבול צריך להיות מוסב על עבירות חמורות, והשאלה כמובן אילו הן, זאת תהיה שאלת מיליון הדולר. אני חושב שלא יהיה לרבים מאיתנו ספק שאם יהיה כתב אישום, לא במקרה הזה כמובן, על רצח, מישהו מאיתנו יחשוב שזה לא מידתי להפסיק כהונה? אני מניח שכן. וכך כשנלך ונרד ברמות החומרה, נתחיל לטעות. יכול מאוד להיות שקו הגבול הנכון כאן הוא בין מה שכעת עומד על הפרק, שאלת עבירת השוחד או הפרת אמונים. כשאם, ואני כמובן לא מאחל את זה לראש הממשלה, אבל אם יהיה אישום בעבירת שוחד, נדמה לי שיבשילו התנאים לעשרה מכהונה לידי בית משפט. אם האישום יהיה על ניגוד עניינים, על הפרת אמונים, שנשען בעצם במידה רבה על פעילות בניגוד עניינים, העניין הוא קשה יותר, זה היה מצדיק השעיה, נדמה לי שזה לא יצדיק עשרה מכהונה. אבל כמובן העניין דק ונתון לשיקול דעת. תודה רבה. Okay, לכבוד הוא לי להיות כאן היום. אני רוצה להודות לפרופסור דני בן אוליאל על ההזמנה להשתתף בכנס. אני נרגשת לדבר לפני הנשיא בדימוס, השופט אהרון ברק, שהתמחיתי אצלו. כשקיבלתי את ההזמנה לדבר בכנס, לא ידעתי שאני אומר את הדברים שאומר עכשיו, ואני יודע שגם קשה לי לומר את הדברים שאני אומר עכשיו.
אני אתמקד בנושא של הדחה שיפוטית של ראש ממשלה בישראל. הימים הם ימים קשים למערכות הציבוריות בישראל. ראש הממשלה חשוד בעבירות חמורות של שוחד, של מרמה, הפרת אמונים. היועץ המשפטי אמור לתת את הכרעתו לאחר שימוע. ואני רוצה לדון באפשרויות השונות שעומדות על הפרק. עכשיו, כמובן שמבחינה ציבורית, היה והיועץ המשפטי לממשלה יחליט באופן ענייני ובאופן סביר שאין מקום להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. לנו מבחינה ציבורית כמובן שזה עדיף, זה לא תעודת כבוד לחברה הישראלית שראש ממשלה חשוד בעבירות חמורות ופלילים. אבל בהנחה שזאת לא תהיה החלטתו של היועץ המשפטי לממשלה, והיועץ המשפטי יחליט להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, במצב כזה, מבחינה ציבורית ומבחינה מוסרית, לדעתי על ראש הממשלה להתפטר מתפקידו. הבעיה היא שיכול להיות שראש הממשלה, מבחינה עניינית מבחינתו, יסבור שאין מקום להתפטרותו. הוא יסבור שקודם כל הוא מאמין בחפותו, ומעבר לכך הציבור בחר בו באופן עקיף. אנחנו שיטה פרלמנטרית, אף אחד לא נבחר באופן ישיר, אנחנו בוחרים מפלגות, לא אנשים, אנחנו בוודאי לא בוחרים אקזקוטיבה אלא באופן עקיף, אבל ראש הממשלה יסבור שבכל זאת כשהציבור בוחר, הוא חושב על מי עומד בראש המפלגות הגדולות, וזה בוודאי משפיע על הבחירה שלו. במקום מקום ראש הממשלה ידבוק לכיסא. במצב כזה אני צופה שתהיה עתירה לבית המשפט העליון, בבקשה להדיח למעשה את ראש הממשלה. אז איך בית המשפט בעצם צריך לגשת לעניין? עכשיו, נקודת המוצא היא כמובן לשון החוק. שהחוק יסוד הממשלה קובע באופן מפורש שבמקרה שבו ראש הממשלה הורשע בפלילים, בעבירה שיש עמה קלון, אזי הכנסת ברוב יכולה להחליט להדיח אותו. לכאורה מה הרבותא, מה החידוש? הרי הכנסת יכולה בכל יום ימות השנה להעיף את ראש הממשלה, להסיר את הממשלה. למה אנחנו צריכים את ההוראה המיוחדת הזאת? ההוראה המיוחדת הזאת מחדשת לנו שלמעשה גם בעולם שבו אנחנו נמצאים של אי אמון קונסטרוקטיבי, כלומר שכדי להפיל ממשלה בישראל לא מספיק לבוא ולומר אנחנו לא רוצים ממשלה פלונית, לא מספיק להצביע הצבעה נגטיבית, אלא צריך גם להצביע הצבעה פוזיטיבית, אנחנו רוצים ממשלה פלונית, ממשלה אחרת, במקרה של ראש ממשלה שהורשע בפלילים, אפשר להצביע הצבעה נגטיבית. לא רוצים אותך, לא רוצים את הממשלה שלך, לך הביתה. אוקיי, חוק יסוד הממשלה גם בא וקובע שבמקרה שבו ראש הממשלה הורשע בפלילים, בעבירה שיש עם הקלון ופסק הדין הפך חלוט, כלומר לא ניתן עוד לערעור, אז ראש הממשלה בעצם רואים אותו כמי שהתפטר לאלתר, רואים את הממשלה כאילו באה לסיום כהונתה. דרך אגב, זה לא מחייב בחירות, אבל זה כן מחייב תהליך חדש של הרכבת ממשלה. עד לכאן לשון החוק הכתוב. עכשיו השאלה היא שאלה של פרשנות שגם עמד עליה חברי פרופסור מיגל דויץ'. זו שאלה היא האם אנחנו באמת קוראים את חוק יסוד הממשלה כקובע הסדר ממצא, כלומר קובע הסדר שלילי, ולכן במצבים של הגשת כתב אישום אי אפשר להדיח את ראש הממשלה, או שמה אנחנו צריכים לקרוא את זה כהסדר שותק. הלכתי ובדקתי בדברי הכנסת. הכנסת ב-2001 אומרת בצורה די ברורה ומפורשת למה היא בעצם באה וקובעת שראש ממשלה, גם כשהוא הורשע בפלילים, לפני שפסק הדין חלוט, זו לא הדחה אוטומטית. ואומרת, אומרים חברי הכנסת, אומרים אנשים ממשרד המשפטים, אנחנו לא רוצים שבית משפט ידיח ראש ממשלה בישראל. ולכן אנחנו לא רוצים אוטומטית, גם אחרי פסיקה במחוזי, אנחנו לא רוצים אוטומטית שראש הממשלה יודח,
רק בגלל שבית המשפט קבע שיש עם זה קלון. אז לכאורה, אם אני מסתכלת בדברי הכנסת, אז ההנחה היא שחברי הכנסת לא רצו הדחה שיפוטית. אבל יש קף שלם של פסיקה שבא באמת וקובע שגם כשיש חקיקה שקובעת תנאי כשירות או תנאי העברה מתפקיד, אלה בבחינת תנאי מינימום. ולמעשה, מעבר לכך, יכול להיות שבית המשפט יבוא וידרוש סייגים נוספים. כלומר, מה שכבר צוין פה היום, כשירות לחוד ושיקול דעת האם להעביר מהתפקיד כן או לא לחוד. אז בואו נניח שאנחנו נתייחס לחוק יסוד הממשלה כחוק שותק בהקשר של הגשת כתב אישום. עכשיו, אם חוק היסוד שותק, אני מחפשת הסדרים משלימים. אילו הייתי שיטה נשיאותית, היו לי מן הסתם הסדרים משלימים. ההסדרים המשלימים בדרך כלל בשיטה נשיאותית, יש מסלול הדחה מסודר, הוא מסור בדרך כלל בידי רוב, או אפילו רוב מיוחד של המחוקק, במקרים של חשדות כמו בגידה או עבירות חמורות אחרות, ואפילו לא רק עבירות. בשיטות פרלמנטריות, בדרך כלל הדין המשלים הוא דיני חסינות. מה זאת אומרת דיני החסינות? בדרך כלל ראש ממשלה בשיטה פרלמנטרית הוא גם חבר פרלמנט, ולכן הוא נהנה מחסינות פרלמנטריות בשיטות שונות. ואז כדי להעמיד אותו לדין, וממילא כדי להדיח אותו, הרוב בפרלמנט צריך למעשה להסיר את חסינותו. עכשיו, הרעיון מאחורי ההסדרים האלה הוא להימנע ממצב שבו הרשות המבצעת או אפילו הרשות השופטת מתערבת בעצמאותה של הרשות המחוקקת. הרעיון הוא גם למנוע התנכלות מצד רשויות שונות בחברי כנסת בודדים. בשיטת המשפט הישראלית המצב הוא שונה. מאז 2005 שונה הדין. היום ברירת המחדל היא שאין לחבר הכנסת חסינות, אלא אם כן היא הוענקה לו על ידי הרוב. עכשיו, הכנסת שינתה את הדין ב-2005, בין השאר מכיוון שבית המשפט, גם כשהכנסת החליטה להכיל חסינות, בית המשפט לעתים סבר שאין מקום לחסינות. עכשיו, מאז ששונה הדין, צריך להבין את המשמעות. בעצם תהום פעורה בין שני המצבים. זה דבר אחד להחליט לקחת מאדם חסינות שיש לו, לשלול ממנו משהו שיש לו. זה דבר אחר לחלוטין להחליט באופן אקטיבי לתת לו חסינות שאין לו. ולכן היום בעצם ההסדר של החסינות הוא כזה שהוא בעצם לא משמש אבן נגף להגשת כתב אישום, ולמעשה לא היה מקרה שהחסינות הדיונית הוא חלה מאז 2005, ולמעשה גם חברי הכנסת חוץ ממקרה אחד בכלל לא פונים לבקש חסינות דיונית. כלומר, ההנחה היא שהחסינות לא תעמוד לראש הממשלה. אוקיי. אז עכשיו, כשיש לי עדיין את שתיקת המחוקק, וגם חוק החסינות, כשהוא שונה ב-2005, לא חשב על המצבים של ראש ממשלה. אין התייחסות לראש הממשלה בדיונים ב-2005 על שינוי חוק החסינות. אז אני ניגשת למלאכת איזון האינטרסים, כשאני באה לחשוב איך אני ממלאה את אותה שתיקה של המחוקק, איך אני מפרשת את אותה שתיקה, בהקשר של ראש ממשלה. וכשאני נכנסת לדיון הזה, אני קודם כל שואלת את עצמי, האם באמת להכיל לקש מהדין החל לגבי שרים? כי אנחנו יודעים שלגבי שרים, בית המשפט בא ואמר שבמקרה של הגשת כתב אישום, בנסיבות מסוימות, יש מקום להעביר אותם מתפקידם, אפילו לפני הרשעה בדין. ובאמת, במקרה של ראש הממשלה, המצב הוא לגמרי שונה, כי כשמעבירים ראש ממשלה בישראל, הממשלה כולה נופלת. עכשיו, זה לא כיוון שאנחנו מייחסים חשיבות מיוחדת לראש הממשלה, אלא זה מכיוון שחוק יסוד הממשלה מייחס חשיבות מיוחדת לראש הממשלה, ורואה את הממשלה כולה כמזוהה עם ראש הממשלה, כך שאם זהותו של ראש הממשלה משתנה, צריך לבוא ולבדוק שוב האם הכנסת תומכת בממשלה כן או לא. וזה נכון לשורה שלמה של הסדרים, גם ראש הממשלה נפטר, מתפטר, כל הסדר שהוא.
אז כשאני ניגשת למלא את שתיקת המחוקק, מה בעצם עומד פה על הקו? באמת מצד אחד עומד על הקו השיקול הגדול, והוא ניקיון הכפיים הציבורי, אם בית המשפט מותיר את ראש הממשלה בתפקידו. איך זה נראה? פגיעה במוניטין הבינלאומי של ישראל. איזו מין מדינה זאת שראש הממשלה שלה חשוד בפלילים? יש כאן חשש גם לניגוד עניינים, כמו שציין פרופסור מיגל דויץ', בקבלת ההחלטות על ידי ראש הממשלה. יש פגיעה בתפקוד של הממשלה, כשראש הממשלה עסוק בפלילים וכולי וכולי. לא סתם אמרתי בפתיחת דבריי שהיה עדיף אם יוגש כתב אישום שראש הממשלה יתפטר. אבל על הצד השני של איזון האינטרסים, עומדת לא פחות ולא יותר מאשר השאלה מי קובע את זהותו של השלטון בישראל. האם קובע זאת, האם קובעת זאת המערכת המשפטית בישראל, האם קובע זאת היועץ המשפטי לממשלה או קובע זאת הבוחר. וזהו חלום בלהות חוקתי מבחינתי, אם זהותו של השלטון בישראל נקבעת על ידי גוף כלשהו שאיננו הבוחר בשלב של הגשת כתב אישום. ולכן לדעתי באיזון האינטרסים לא ראוי שתהיה הדחה שיפוטית קודם להכרעת הדין. עכשיו צריך להבין שלמעשה גם הציבור יחשוש שאם בית המשפט יהיה זה שיוביל לנפילתו של שלטון, בית המשפט, מבחינת הציבור, הציבור עלול לחשוש שבית המשפט לא יוכל לאחר מכן להוציא את ראש הממשלה זכאי בדין. ומבחינתי עוצמתו של שלטון החוק בישראל היא העוצמה לבוא ולהימצא במצב הדברים הבא, שאפילו ראש ממשלה בישראל ואפילו בזמן שהוא מכהן הוא עומד בפני שופטי ישראל. וכבר צוין כאן המשפט העברי על ידי פרופסור ידידיה שטרן, אנחנו יודעים שבמשפט העברי מלכי דוד, מלכי דוד עמדו לדין בפני דיינים. אנחנו יודעים מאיטליה שראש הממשלה בלוסקוני עמד לדין גם בזמן כהונתו. עכשיו עלה הרעיון של המתווה של הנשיא, הרעיון של הנבצרות. עכשיו הרעיון של הנבצרות, כמו שאנחנו כולנו יודעים, הוא רעיון שלאחר שהוא מעורר בעייתיות. עכשיו למה הוא מעורר בעייתיות? כי לאחר 100 ימים בעצם מדובר בנבצרות קבע לפי חוק יסוד הממשלה, ולכן למעשה רואים את הממשלה כולה כאילו התפטרה. אי אפשר לאמץ את רעיון הנבצרות מבלי לתקן את חוק יסוד הממשלה. לדעתי כל תיקון של חוק יסוד הממשלה בעת הזו, בין תיקון המטיב עם ראש הממשלה ובין תיקון המרע עם ראש הממשלה, הוא תיקון בעייתי שמעורר שאלות חוקתיות קשות של חקיקה פרסונלית ורטרואקטיבית. ואני יודע ואספר לכם פה שגם אני הצטרפתי לעצומה שהייתה בזמנו כנגד מהלכים שנעשו בליכוד, רעיון שלמעשה ישנו את חוק החסינות באופן שיגן על ראש הממשלה בדיעבד וישנה את כללי המשחק. כלומר, אני לא חושבת שראוי לשנות עכשיו את כללי המשחק. צריך להשאיר את הדין הקיים לפרשנותו של בית המשפט, שאגב יכול להיות מאוד שפרשנותו תהיה אחרת לחלוטין מהפרשנות שאני מחזיקה בה. אבל עולה השאלה המעניינת הבאה, אנחנו בתקופה מיוחדת, אנחנו בתקופת ממשלת מעבר. לכאורה הממשלה כבר נפלה בישראל, לכאורה גם אם בית משפט מדיח את ראש הממשלה, הרי בית המשפט לא הדיח אותו. הממשלה היא כבר נפלה והיא ממשלת מעבר. חשבתי על הדברים, אני חושבת שזו שאלה קשה, ואני גם כתבתי מאמר מאוד גדול על ממשלת מעבר בעבר, במשפט וממשל, כתב העת של הפקולטה למשפטים של חיפה. אומר את הדברים הבאים. כדאי להסתכל על הסיטואציה היום בראי היסטורי. אני רוצה להחזיר אותנו לשנת 77. בשנת 77 יש לנו ראש ממשלה יצחק רבין. ראש הממשלה חשוד בפלילים ועומד להיות מוגש נגדו כתב אישום. הוא מתפטר מהממשלה, הוא מודיע שהוא לא יעמוד, הוא מסיר את מועמדותו כראש ממשלה
בכנסת הבאה. הוא לא יכול להתפטר באותה תקופה, כי זו ממשלת מעבר, ובאותה תקופה אין יוצא ואין בא. אי אפשר להתפטר. הוא יוצא לחופשה. שמעון פרס ממלא את מקומו. שנת 77 היא שנת המהפך השלטוני במדינת ישראל. אחרי שנים של שלטון מפא"י אנחנו רואים שלטון חדש עולה. אנחנו בשנת 2019. נתניהו מואשם בפלילים, הוא מואשם בעבירות חמורות לאין ארוך מעבירות שבהם הואשם יצחק רבין. יצחק רבין הודה באשמה, כפי שהיה ראוי גם, ובנימין נתניהו מכחיש בתוקף את האשמות נגדו. רבים מאיתנו, ואני אמנע מהערה אישית, רבים מאיתנו היו כמהים לחילופי שלטון בישראל. גם במקרה שראש הממשלה נתניהו נדמה שהוא יושב בשלטון כבר זמן רב. עם זאת, ודווקא בתקופה הזאת, ראוי שנקפיד על כללי הדמוקרטיה, ניתן למערכות הפוליטיות בישראל לעשות את עבודתם, וניתן למערכת המשפט במידת הצורך להכריע את דינו של נתניהו בבית משפט. תודה רבה. אוקיי, אני רוצה ברשותכם לנצל את האפשרות שלי כיושב ראש, לקחת את הדיון קדימה אל אופק קצת יותר רחוק. תראו, המיליה שיושבת פה ידוע. אנחנו יודעים מי הם המשפטנים בישראל, מה הרקע שלהם, מה המחויבות שלהם, וטוב שכך. אי אפשר להתעלם, זאת תהיה חוסר אחריות מדרגה ראשונה להתעלם מהמצב של הלוז, לוז, לוז בחברה הישראלית סביב מה שקורה. הכל מפסידים. שמענו פה שני צדדים, שמענו את רשות המבצעת שמדברת על זה שאין לנו מפכ"ל, זו רק דוגמה. שמענו את הסנגוריה שאומרת שהתחושה היא שמשפט צדק לא יכול להיות מושג כלפי אישי ציבור בגלל כך וכך טיעונים. ואנחנו יודעים מה קורה באופן בסיסי לכל המערכות שהם חיינו המשפטנים, כיצד הן הופכות להיות פחות ופחות מקובלות כאמינות על הציבור הרחב. אי אפשר להגזים במשמעות של גלי ההדף שעכשיו מחלחלים, ואני מקווה שאני לא מגזים, אני חושב שיש לנו אחריות לטפל בעניין הזה. אז אני רוצה ברשותכם לשאול את הפאנל וגם את הציבור, ברור שלא משנים את הכללים תוך כדי תנועה כשיש מקרה קיים. מוסכם, ברור לגמרי. שמענו פה פרשנויות שונות אפשריות של המצב החוקי הקיים. ברור, העניין בסופו של דבר כנראה יגיע לבית משפט, יש להניח. אני הייתי רוצה לנצל את הדקות שיש לנו כדי לומר, א', לא נוגעים בשום שינוי כשיש מקרה קיים, ב', פרשנות אפשר לחלוק לגביה, אבל בואו ננסה לשאול לאן כדאי להגיע, איזה סוג של שינוי במחט נדרש כדי שהעתיד יהיה קצת יותר טוב מההווה. האם זה רק בחוץ רוחות רעות ואין מה לעשות וצומוד מאחורי השיטה הקיימת ולקדש את המצב הקיים, וכל ויתור יתפס כוויתור היסטורי על משלטים חשובים של שלטון החוק, שזו עמדה אפשרית לחלוטין. או שיש גם אפשרות לחשוב על שינויים מאזנים אחרים. יש אפשרויות ברחבי העולם ואנחנו מכירים אותם לאיזונים שונים. האם בלי קשר, אני מדגיש, למקרה הנוכחי, דיינו לא יחול שום דבר עם מה שנאמר כאן על המצב הקיים, האם אנחנו כציבור משפטני שאכפת לו מהעתיד הישראלי שהוא לא פחות מאשר נמצא כרגע תחת, הייתי אומר, לחצים עצומים, האם יש לנו הצעה מתקנת כלשהי? אז אני מפנה את זה גם לפאנל וגם לציבור שלא יושבים פה. רק הבקשה היא בקצרה ולא מתוך אידיאולוגיה מובהקת, אלא מתוך אמירה מקצועית ככל האפשר, זה הפורום, בבקשה. תגיד את שמך. יוסף צ'רניק מעמותת Human Rights Alert, NGO.
הידרדרות חמורה ביושרת רשויות החוק והמשפט בישראל, מצב בו יושרתו ותקפותו של כל מסמך חוקי ומשפטי מישראל מפוקפקות במקרה הטוב. את התרופה נתן כבר רובי ריבלין במרץ 2018 בטקס השבעת השופטים. אנו חיים בעת שפוט השופטים. הציבור שופט את השופטים. הציבור זכאי לדרוש הליך הוגן ושקיפות. בית משפט שאיבד את אמון הציבור אין לו זכות קיום. אז מה הצעה? שקיפות והעמדת תודה. כן. שמך אדוני? דבר בקול שישמעו אותך לבעלה. בבקשה. מי כבודו? משה. תודה. כן, בבקשה. כן. דבר בקול. תודה. אנשים למעלה, חבר'ה צעירים, הצעות? אוקיי, מיגל, בבקשה. אובדן מסוים של יראת כבוד כלפי שלטון באופן כללי,
עקב גם אירועים שהיו וגם עקב התקדמות אנושית כללית. אנשים פחות מאמינים במרכאות בפרות קדושות ורוצים לחשוב לבד, להשתכנע לבד ולהתרשם לבד. הבעיה הגדולה היא שיש מתווכי מידע שפועלים לכל מיני כיוונים. יש סוכני מידע. אני שוב, אני לא יודע איך מישהו מאיתנו שלא מצוי, ואני חוזר שוב לפרשה הנוכחית, שלא מצוי בתוך... אני מניח, אני לא יודע כמה, מאות קרטונים של מסמכים בתיקים האלה, איך מישהו מאיתנו יכול בכלל להתחיל לחשוב האם המערכת פועלת כראוי או לא. אין דרך כרגע שוב, אלא להניח הנחות מסוימות, וכשיש סתירה להנחות האלה, לשקול את משקל הסתירה. כרגע משקל הסתירה בעיניי הוא נמוך מאוד, ולא מצדיק סתירה של חזקת התקינות הזו. אני לא חושב שהמערכת של היועץ המשפטי לממשלה והיועץ עצמו צריכים, נכון לתאר אותם, כרצים במערכות באמוק לכיוון של חקירות והגשת אישומים וכיוצא באלה. אני חושב שהמערכת מאוד מאוד פועלת בזהירות. עד כמה שידוע מפרסומים, שוב, גם אין לי מידע חוץ מאותה חזקת תקינות, גם המערכת המשטרתית בסופו של דבר פעלה בזהירות, והיו כל מיני עניינים שצריך לקחת אותם בחשבון, כמו נדמה לי אימנות מחקירה בו זמנית של עדים שונים. תיקחו בהקשר של היועץ המשפטי לממשלה את איחוד התיקים, את איחוד 1,000 עם 2,000 ו-4,000. אני לא יודע אם זה מובן מאליו שאת 1,000 צריך לאחד עם 2,000 ו-4,000. לכאורה אין עדים משותפים, אבל ננקט קצת כזה על ידי היועץ המשפטי. אני חושב שבסבירות, בהיגיון, בניסיון עד כמה שאפשר לרכז את כל הפעילות המשפטית לתוך חבילה אחת ולהגיע להכרעה אחת, אבל רבים יאמרו, מה פתאום, זה דווקא פוגע בקידום העניין של הגשת אישום בזמן נכון, אם צריך להגיש כמובן אישום. ודבר שני, אני רוצה לומר לגבי פתרונות אלטרנטיביים עתידיים, פרופסור שטרן כמובן צודק שצריך לחשוב גם לגבי העתיד, לא הכל מתחיל ונגמר בתיקי נתניהו. אני חושב שהפתרונות החלופיים נורא נורא בעייתיים. אם ניקח את החוק הצרפתי במרכאות, אנחנו לא מדברים על דחייה בחקירות או בהגשת אישום, אלא על ביטול. זה לא מעשי, זאת לא דרך שניתן לטפל בה, אני מניח, בתיקים פליליים. העדים בעוד, לא יודע, 4 שנים, 8 שנים, צריך לזכור שאין הגבלת כהונה גם אצלנו, לראש ממשלה. בעוד 12 שנים, כן? אז מה, יגישו אישום או יתחילו לחקור? כי הבעיה היא לא רק האישום, גם החקירות כבר מייצרות. אילו הייתה הגבלת כהונה, הייתה תומך בזה? אולי לזמן מוגבל, 4 שנים, אני לא יודע, אפשר לחשוב על זה, אבל בוודאי לא לטווחים ארוכים. יש כאן בעיה של זיכרון העדים, יש כאן בעיה של נוכחות עדים, הם נעלמים, הם נפטרים, יש אלף ואחת בעיות. אז אני חושב שגם האימפקט על האינטרס הציבורי יהיה שונה, ואני לא בטוח שזה טוב. אבל גם בהנחה שאנחנו מוכנים לוותר על איזשהו חיזוק של במערכות שלטון החוק, זה יכול להיות רק לטווח קצר, בוודאי לא בחוק צרפתי פתוח, כן? נבות. אני חושב שמדברים על אמון הציבור, ואני שוב מתנצל שאני מתחיל ומסיים עם הנשיא ברק, אפשר את כל הטיעון להתחיל ועם כל האמירות של כבוד השופט ברק ועוד הרכבים מאוד מכובדים שנמצאים פה. השופט ברק כתב בפרשנות במשפט חלק א', צדק צריך שלא רק שיעשה, אלא גם שיראה שנעשה צדק, כלומר הנראות. אמון הציבור מושג מופשט, הוא יכול לקום וליפול על נראות של הליך, גם אם כל אחד משוכנע שהוא פועל בתום לב, ורק על פי הראיות, מנותק מרעשי רקע, ובסוף תהיה הכרעה נכונה. אין לה ערך, כי לא תתקבל על ידי הציבור באופן רגשי, כי ההחלטה הוגנת. והנראות פה לקויה ביותר. וצריך שניים לטנגו הזה, ולדעתי לא עולה על הדעת שכל שבוע יהיו הפגנות מתחת לביתו של היועץ המשפטי לממשלה, בעד או נגד. זה היה צריך להיפסל בבית המשפט. מחר יפגינו מתחת לביתה של כבוד הנשיאה חיות. זה לא מתקבל על הדעת. בסדר, זה לא מתקבל על הדעת. לא מתקבל על הדעת שסחיטה באיומים של עד מדינה תעבור לסדר היום בלי תגובה מיידית
ונחרצת של הרשויות. לא מתקבל על הדעת שהדלפות לא יחקרו. ואני אומר לכם שלא דין הדלפה של סנגוריה כדין הדלפה של הרשות. משום שהסנגוריה נגררת לדברים האלה, היא לא הראשונה שמחזיקה בחומרים, וזה עובר. ובסוף נוצרת אווירה מורעלת. העדים הפוטנציאליים רואים את הפרסומים, וגם השופטים, שוב, כבוד השופט אהרון ברק אמר, פרשת אזולאי, השופטים הם בשר ודם. הם מושפעים במודע או שלא במודע מהפרסומים, ואני שם את הדגש על הלא מודע. הם רוצים לעשות משפט צדק, אבל הם בני אדם, בשר ודם. מילות, ולכן הציבור שרואה את הקולות האלה ושומע את המראות האלה, עלול לאבד אמון בהליך, וההליך יותר חשוב מהמקרה הפרטי. אני חושב שהתשובה לסוגיית אמון הציבור היא מובנה בדיון הזה, כי בסופו של דבר, חלק משמעותי, אם לא הכל, שקשור באמון הציבור, קשור בשיח פוליטי שמחליף את השיח המשפטי. ובסופו של דבר, הערכות הזאת של ימין ושמאל, במקום לעשות דיון משפטי, היא מובנה מעצם העובדה שלא מדובר באדם פרטי, אלא מדובר באדם ציבורי, שהעתיד הפוליטי של הרבה מאוד אנשים, או האידיאולוגיה של הרבה מאוד אנשים, או האינטרס של הרבה מאוד אנשים, תלויה בהכרעה שהיא קשורה לתהליך שיפוטי. אני בהחלט מזדהה עם האמירה שמי שלא מצוי בדברים ומכיר את הפרטים, קל מאוד לבלבל אותו. וברשותך, תן לי שתי דקות לשתף את האנשים באחד הדברים שנמצאים הכי בכותרות, שזה סוגיית ההדלפות. ועדיין מתיחים האשמות בזה בדליף וזה בדליף, הדלפות מחדרי החקירה. הברות בעניין הזו היא משוועת. עדיין דנים על הדלפות מחדרי חקירה כאשר כל החומרים נמצאים אצל הסנגורים באופן פורמלי, החומרים האותנטיים, ועדיין דנים על הדלפות בחדרי חקירה, זאת ברות. אבל אם נעשה שיעור קצר בחקירה, ותסלחו לי על זה שאני קורא לזה שיעור, אנחנו מכירים איך הדברים מתנהלים. כאשר יש חקירה סמויה, יכולה לקחת שנה או שנה וחצי לפעמים. שום דבר איננו בחוץ. למה? רק המשטרה מכירה אותה, הפרקליטות המלווה, היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה. משום מה שום דבר לא יוצא החוצה. מהדקה שהנחקרים נחשפים להאשמות, חשדות, בסופו של דבר, לאימות הזה עם החומרים והחשדות, פתאום מתחיל להיות שיח ציבורי. הרבה פעמים זה פשוט כל כך שקוף למי שנמצא בפנים, אבל כל כך מסובך להבין את זה למי שנמצא בחוץ. זה שהדרך היחידה של שני נחקרים לשוחח, זה באמצעות ההדלפות שיוצאות דרך עורכי הדין לתקשורת. אנחנו רואים את זה מול עינינו. אין דרך אחרת לשוחח ולתאם עדויות. אין דרך לאיש ציבור להגחיך את נושא החקירה מבלי במרכאות להדליף. רק מי שעיניו בראשו ומכיר את הרזולוציה מבין שלא הגיוני שאם התוכן הוא מוגחך, אז זה בא מהמשטרה או בגורמי אכיפת החוק. ועוד כהנה וכהנה, אני מוכרח לומר שגם אני שגיתי בזה. כי בכל פעם שראיתי מודלף במרכאות לתקשורת, שאלה תשובה, שאלה תשובה, שאלה תשובה, נכון? זה רק אצל המשטרה, הרי גם הנחקר לא מקבל העתק מהעדות שלו. וגם אני חטאתי וחשדתי והזמנתי את העדות והשוויתי למה שפורסם. ואז הבנתי שאין לזה שום קשר למה שכתוב בתוך העדות, וזה לא באמת הדלפה, אלא זה מניפולציה, שאחריה גם באה תביעה להסיר את צו איסור הפרסום, לאפשר לנחקר מסיבת עיתונאים וכו' וכו', כי המשטרה בעצם רודפת אותו וכו' וכו'. זה קשה מאוד להבין את זה מבחוץ. זה קשה מאוד להבין מתי זה מה, ומה באמת אמור לפגוע באמון הציבור, ומה הפוך. וקל מאוד לבלבל את הציבור, כאשר השיח איננו שיח בן אדם פרטי, שבדרך כלל גם שומר את זה בשקט ושומר את קו ההגנה שלו לבית המשפט, אלא במחקר שצריך להתגונן ציבורית, ויש לו כלים רבים מאוד להתגונן ציבורית, זה מובנה בפגיעה באמון. זה הליבה של הדיון הזה. כמה זמן אפשר להמשיך בעניין הזה, ולי אין ספק, אני אמרתי את זה, כולל היועץ המשפטי לממשלה, זה היה למשטרה, זה יגיע לפרקליטות, זה יגיע אליך אדוני היועץ, זה יגיע חלילה לבית המשפט. הפגיעה הקשה הזאת, ולכן צריך לחשוב איך לצאת מהמלכוד הזה. אי אפשר לסרטט פה בדקה איך יוצאים מהמלכוד, זו בהחלט שאלה עמוקה, אבל היא אינטגרטיבית. אי אפשר לגעת במרכיב אחד, כמו למשל, האם ניתן לחקור תוך כדי קדנציה בלי לגעת
כהונה, אורכה, תהליכי אימפיצ'מנט, חליפיים לתהליך הקלאסי וכו' וכו', ואפילו הייתי שם את הדרך שבה ממנים מפכ"ל במדינת ישראל. היא בעיניי לא תקינה. מפכ"ל זה איננו רמטכ"ל, זה לא ראש שב"כ, זה לא ראש מוסד, והוא איננו כפוף לדרג הפוליטי, הוא כפוף לדין. אז לא ייתכן שאנחנו חוזרים ומגיעים לסאגה הזאת של מינוי על ידי שר, כאשר בעצם בפני מי שאמור לקבל את ההחלטה או לאשר את המינוי הזה לא עומדות כל החלופות האפשריות. זו רק דוגמה אחת למורכבות שבה אנחנו חיים, ולכן החשיבה צריכה להיות אינטגרטיבית ובוודאי לא יכולה להתנהל תוך כדי שאנחנו דנים בתיקים. לסיום, אני רוצה לסיום ברשותכם, בבקשה, לא ביקשת, בבקשה. אני בסדר, אם אתה רוצה לסיים אני... לא, קדימה. אוקיי. נשאלתי על ידי פרופסור סנדי קדר שאלה ישירה שקשורה לממשלת מעבר, ובעצם השאלה היא בהנחה... תקריבי. אני אומרת שנשאלתי על ידי פרופסור סנדי קדר שאלה מפורשת שנוגעת לממשלת מעבר. אנחנו הרי מצויים בתקופה של ממשלת מעבר, שהיא ממשלה שבעצם בהגדרה איננה נהנית מאמון הכנסת, ולכן לכאורה אם אנחנו מדיחים את ראש הממשלה בהליך שיפוטי, אנחנו לא מפילים ממשלה בישראל, כי הממשלה כבר נפלה. ולכן לא סתם כשעניתי לך את התשובה התמקדתי בהיסטוריה ובפוליטיקה הישראלית. אנחנו צריכים להבין, לפחות זו גישתי למשפט, גם בכל הכתיבה שלי ובצורה שאני מנתח הדברים, תמיד צריך להסתכל על דברים גם בקונטקסט, גם בהקשר שלהם וגם בהקשר המקומי. עכשיו בואו נזכור שכל ההלכות שנוגעות להעברה מתפקיד עם הגשת כתב אישום באמת נשענות במידה רבה על הנושא של אמון הציבור שהוא מושג אמורפי. עכשיו בשנת 2019 קשה מאוד לצאת מהקונטקסט הספציפי, כשכולנו יש עמדה ספציפית פוליטית אפילו וגם אישית לגבי הנושא שבדיון, ולהסתכל על זה בזום אאוט ובפרספקטיבה היסטורית. אני מציעה שנצא מ-2019 ונסתכל בפרספקטיבה היסטורית של איך אנשים יסתכלו על זה ב-2030 או ב-2040. וכשאני מסתכלת על זה בראייה היסטורית, ואני באה ואומרת לנו, אפילו הסנריו, התרחיש שאנחנו מצויים בו, מזכיר כמעט אחת לאחת, עם שינויים מסוימים, אבל מזכיר בצורה מאוד מאוד ברורה את 1977, עד לרמה שאפילו הרעיון של הדחה, השייה, גם הרעיונות, השייה, נבצרות, גם היו ב-77. ואנחנו יודעים מה קרה ב-77. אז נכון, זה ממשלת מעבר, אבל למרות שזו ממשלת מעבר, ודווקא מתוך דאגה למערכת השיפוטית בישראל ולדמוקרטיה הישראלית, לדעתי בית משפט צריך להימנע מהדחת ראש ממשלה בישראל. והדברים שלי היום מתמקדים רק בראש ממשלה. אני לא קוראת תיגר כהוא זה על שום הלכה של בית המשפט העליון בכל ההקשרים האחרים. אבל לדעתי, כשמדובר בנושא של זהות השלטון בישראל, הדין צריך וחייב להיות שונה. סליחה, אוקיי. פרופסור, לפני שאתה ממשיך. אני סטודנטית לתואר שני במשפטים פלילי. הגעתי למצב כזה שאני לא מאמינה יותר במערכת המשפט. המדינה מגיעה לתהום. אנחנו הגענו למערכת בחירות שנייה, והוא מביא אותנו לעוד מערכת בחירות. מערכת המשפט כולה צריכה לקום לעצור את הבן אדם הזה. כי אנחנו הגענו למצב, יכול להגיע למלחמת עולם שלישית בגלל נתניהו. אז תקומו כולכם, תעצרו אותו. תודה. אוקיי. רבותיי, אני רוצה לסיים ברשותכם שתי דקות. אני רוצה לקרוא מכאן, מהבמה הזאת, לכולנו, להבין שנדרשת מחשבה נוספת, אני שוב מדגיש, לא תלוית המקרה הנידון, על האיזון בין הפוליטי והמשפטי בישראל. אני חושב שאם תקום או כשתקום קואליציה, צריכים להכריז בקווי היסוד של הממשלה על מורטוריום לתקופה, נניח 9 חודשים, שלא נעשים שום שינויים
בכל הסוגיות החוקתיות הרלוונטיות לשאלות שאנחנו מכירים אותן. המטרה הינה את התקופה הזאת לנצל להקמת איזושהי ועדה מקצועית, לא פוליטית, שתקשיב לכל הקולות ותנסה למצוא, ואני מסכים עם רוני לגבי הצורך לראות את המכלול, אלו דברים גדולים וצוות בצוות עשויה, ואני חושב שיש לחשוב על שינויים שיביאו אותנו למצב טוב יותר. זו הערה ראשונה. אני מאוד דואג, אם זה לא יקרה, the winner will take it all. וזה אסון לכולנו. דבר שני, שיח של אחריות. אני פה קורא לראש הממשלה, האיש הזה הקדיש את חייו לביטחוננו. האיש הזה סיכן את חייו במדי צהל. המדים שעכשיו הוא לובש הם הרבה יותר משמעותיים ממדי קצין בסיירת מטכ"ל. מי שלובש מדי ראש ממשלה חייב, כמו כל חייל, להעמיד את האינטרס הלאומי מעל האינטרס האישי. המשמעות היא להילחם על חפותו, להוכיח אותה ולנצח, אבל לא לשים משקולת על צוואר האומה בדמות דלגיטימציה של המערכת. זו חובתו, וההיסטוריה תשפוט אותו על בסיס ההחלטות שהוא יעשה בזמן הקרוב סביב העניין הזה. עוד באותו שיח של אחריות לאומית, אני קורא לכולנו, ושמענו פה עמדות שונות, מגוונות, ברור שיש הרבה יצרים בעניין הזה. רבותיי, מתנהל עכשיו הליך מוסמך על פי דין, על ידי יועץ משפטי לממשלה, ולאחר מכן או כן או לא בבית משפט, לפי ההחלטות שלו. אנחנו כרגע יושבים פה כולנו מעבר למסך הבערות. אנחנו לא יודעים מה הוא יחליט. סביר להניח שחצי מהקהל יהיה מאוד מאוד כועס על ההחלטה שלו. ובמקרה הפוך, החצי האחר יהיה מאוד מאוד כועס על ההחלטה שלו. במובן מסוים, ברוך השם, זה משחרר אותו מהלחצים. אבל במובן עמוק, אנחנו צריכים כולנו להסכים על כך שגם אם תהיה לנו מחלוקת מקצועית, אנחנו משפטנים פה, על ההחלטה שלו, תהיה אשר תהיה ההחלטה ותהיה אשר תהיה המחלוקת, אסור בשום אופן לצאת נגד הלגיטימיות של קבלת ההחלטה. אין לנו אפשרות אחרת לולא מוראה של מלכות איש את רעהו חיים בלאו. אני רוצה להודות למארגנים, אני רוצה להודות לכנס החשוב הזה, ואני רוצה להודות לפאנל הנכבד. תודה רבה לכולם.